לא, איך עשית את זה? מגיע, שירים של פיטר עובדים. שירים של פיטר עובדים, אחי. פיטר! יו, מי אם הייתי הורדת את האפלט של השמחות? באמת שהייתי הורדת אותו עם נייט. אני לא מבין, אתה רוצה אחרי גם את האורות וגם את הקיל? אתה יכול לדמיין את ההורים שלו יושבים אחי, שומעים אותו. פיטר! מגי, רוץ! מגי, רוץ! רוץ, מגי! פיסטר, פיסטר. מה, אתה ילד? פיסטר. או, הנה, הוא גמרי. אל תקשיב, לא תקשיב, זה לא פיטר, אני רוצה להקשיב למישהו שהוא לא פיטר. מאחור הדלת עצמו, מאחור הדלת עצמו. קח את הסכין אחי ותרוץ. הם לא יפגעו בך, יש לך גד מוד. יאללה, נו, אני אקשיב. אם היית מקשיב לי, אם היית מקשיב לי, היית צריך לרוץ עם סכין כמו שהוא אמר. פרם, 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 פרם. תראה, תראה עכשיו, תראה. מה אתה עושה? מגי, מגי, כפרה עליך, מגי. יואו, יואו, יואו. אפ אחד, אפ אחד, אפ אחד, נו. אני אחד. אני אעשה אפ אחד. אני אלף שניים. תעשו אפ אחד. חבל לך, סיר ברוניז. חבל, חבל! די לצי מפחד. אני לא יודע אחי איך חברים שלו סובלים אותו עכשיו. אני לא יודע איך אמא שלי סובלת אותי עכשיו, אחי, כמה רע שאני עושה. נו, מאחורי התור זבלון, תגעו אותו, נו! תגעו אותו! אולי גם שורט עשיתי. אולי גם שורט עשיתי. אמיר, בפיט. הוא בזה, איך הם מתגעים עם פיט? אך, אני וברמפ, אחי, ואיפה שורט. פיטר, אני רוצה להם 300 שקל בשביל שעה וחצי אימונים, אני רוצה שתיתן לי פה טיפים, יאללה! אני רוצה לראות את הכסף בבנק ואז אני מתחיל. למה אני אפריע לך פתאום? בוא בובי, בובי, רשבי, בוא רשבי. תראה, הוא ילד טוב. מה זה זה? נו, פיטה! פיטה! אני מת, אני לא יכול לזוז.